הבאים למשכן לילה, מה שלומכם? היום יום שלישי ובתוך ים הבלגן, אני רוצה לעשות משהו קצת נדיר. להתחיל בהקדמה ואז להעביר אתכם לסרטון כפתיח. זו הפעם הראשונה שאני, אנחנו עושים את זה, אבל זה חשוב לדעתנו. פעם, במדינות מסוימות, אנשים שחורים, כהים, לא לבנים, לא היו עוברים סלקציה. למשל, בארצות הברית, שחורים לא קיבלו כניסה למסעדות של לבנים, לא היו מורשים להשתמש בשירותים של לבנים, הילדים שלהם לא התקבלו ללמוד בבתי ספר של לבנים, ועוד ועוד. גם באירופה של אמצע המאה שעברה, יהודים לא קיבלו אישור להיכנס למוסדות ציבור, או לקחת חלק בחיים הציבוריים. עם השנים, הפרקטיקה הזאת הוקעה מהחיים הציבוריים ובכלל. אך למרבה הצער, למרות החקיקה נגד הפרקטיקה הזו, הדברים בחלק מהמקומות לא השתנו. למשל, בארצות הברית, כמו בישראל, ישנם מועדונים ללבנים בלבד. בישראל קוראים לזה ללא יוצאי מדינות ערב והאסלאם, ערבים ויוצאי אתיופיה. איך עושים זאת? נו, קוראים לזה מועדון פרטי או מסיבה פרטית. ועוד שקרים כאלו ואחרים שנועדו לחפות על גזענות מחפירה. כל זה קורה מחוץ לספירה הציבורית. אבל בשנה האחרונה נפל דבר. מדינת ישראל חזרה לחוקי גזע נאלחים. מדינת ישראל בעצמה עושה סלקציה נגד שחורים. זה תמיד היה שמדינת ישראל עשתה סלקציה נגד ערבים במרחבים ציבוריים, כמו נגד יוצאי מדינות ערב והאסלאם בצבא. קצינות מיון הן בעצם קצינות סלקציה, כפי שיראו לנו פעם אחר פעם. אבל הפעם זה ללא שום הצטלות. פשוט סלקציה נגד יוצאי אתיופיה. הנה, תראו. אני רוצה להגיד, כל פעם שרואים אתיופים מתפקרים נכנס. לא, באמת, דבר אמיתי שכל פעם שעומד פה אתיופים מתחקרים לאן הוא נכנס. ועד אומרים שאין פה גזענות. הנה, זה שאלה הכי טובה שלנו. כל פעם שיהיה פה אתיופי, תחקרו אותנו בכניסה? אני באמת שואלת. לא, ממש לא, יש לי דיון עם כניסה מוגבלת. אבל אתם לא שואלים אף אחד אחר, חוץ מאתיופים, מה הם נכנסים? יש לי כמות אנשים, איקס לקהל, לא שאלתי אותה, שמעתי אותה מדברת עם חבר שלה, ומתעניינת איפה הדיון, ובגלל שהבנתי ממנה, לבד שהיא דיברה עם חבר שלה. ולא בגלל צבע העור שלה, חס וחלילה. בכל מקרה... על מי את אומרת? למה אני אשמה? איזה צבע? הכל טוב. בכל מקרה, יש שומר בתוך העולם שלנו, בודק עד 7 אנשים. אנחנו נעשה רוטציה, היא תשב בחוץ. אין שום בעיה כמו שאמרתי. בסדר, אני אקנה את המקום שלי. למה? יש אולם ריק ענקי. כי זה הסדר והביטחון שלנו, זה הסדר. אנחנו עושים סדר בדיון. רק עם אתיופים. לא, ממש לא. אנחנו בתוך תלונה עכשיו, אנחנו נוסיף את זה לתלונה. יש שם בן אדם ולחוקח עלינו? אני לא שומר. עוד פעם רואים שהבר היחידה שנעצרת לא נשאלים לאן, לא נשאלים לאן, לא נשאלים לאן. נניח אתם צודקים, המחויבות שלכם היא לדאוג שיהיה עוד אולם צפייה. יש יותר מדי אנשים, תפתחו אולם שלנו. לא מחויבות של בית המשנה. אני אשמח לשבת באולם נוסף. אבל כשאני נכנסתי לאולם, אף אחד לא בדק לאן והאם אני בחריגה. כל פעם שרואים פה מישהו אתיופי, בודקים לאן הוא נכנס לצביע. למה פרובוקציה? אתה עושה... אבל הנה, עוד פעם רואים את זה. אני אפשר לתפוס בקטנות. בקטנות, היא בחוץ. בקטנות. נריה, כמה מקום יש לי באולם? למה שאני רוצה לדקות אותך? אלוהים, זה מה שיש לי בראש, אני אתודד. לא! אבל יש רחבה. אני חושבת שאתה לא מבין שאתם מתנגדים לגזענות, אתם באמת לא מבינים את זה. אתם עכשיו אומרים שאתם מסמנים אנשים לפי צבע עור, אבל באמת לא מבין. כשלא נתנו לערבים להיכנס, כולנו שתקנו. כשלא נתנו ליוצאי מדינות ערב והאסלאם לצאת, כולנו שתקנו. ועכשיו, האחים והאחיות שלי יוצאי אתיופיה. אני אזרח ישראלי, זו המדינה שלי. אחיי ואחיותיי, יוצאי ויוצאות אתיופיה, הם חלק מהחברה שלנו, בשר מבשרנו. הסלקציה שעושה מדינת ישראל נגדם פוגעת גם בי ובכם. אם יש מישהו שלא רואה או מבין, זו הבעיה הקשה והחמורה מכולן.
הגיע הזמן שכולנו נרים ראש ונשלח הודעה לאבי ניסנקורן, שר המשפטים של מדינת ישראל, שאנחנו לא נקבל סלקציה גזעית במדינת ישראל. ואם זה לא מתאים לו או להם, הם כולם יכולים ללכת הביתה. זוהי דעתי ואני תומך בה. אנו נמצאים בכל המדיות החברתיות, כנסו לפייסבוק שלנו ותעשו איתנו מסיבה. מסיבת צפייה לשידור החי שלנו. אנחנו גם בשידור חי בטוויטר, למי שזה מתאים. יש לנו אינסטגרם עם תמונות וסרטונים. תודה רבה לתמי שמע, לתרגום לשפת הסימנים. ואיך אומר מישל, אצלנו כולם ברוכים הבאים. שלא תזוזו, משכן לילה, מעברנו מתחילים. זה מדיניות שפוגעת בנו, ואנחנו לא נסכים להיות יותר החלשים. לא עובדים בכל מחיר. ערב טוב וברוכים הבאים למשכן לילה, אנחנו בעוד תוכנית, והיום אני רוצה לפתוח בכמה דברים. א', מזל טוב להפועל באר שבע לזכייה בגביע המדינה, אוהבים אתכם באר שבעים, תהנו, תשמחו בחגכם, האחות האדומה זכתה בגביע, כל הכבוד לכם, הגיע הזמן שהנגב, בירת הנגב, באר שבע המדהימה, תקבל את המתנה הזאת, אנחנו שמחים בשמחתכם. הנושא השני הוא נושא המשך מיום ראשון. ביום ראשון היה פה טל קלדרון, מבעלי מאפיית קלדרון מירושלים, ואמר, סגרו לי מאפייה אחת, את זאת למעלה אם אני לא טועה, אני, זאת למטה נפתחת, זה שפה ירושלמית, אני לא מבין בזה הרבה. מסתבר שהיום סגרו גם את מאפיית קלדרון השנייה. עכשיו, אני יודע, אנחנו רוצים להיזהר, אנחנו לא רוצים הדבקות, אנחנו רוצים לשמור על מרחב כמו שצריך, אבל בחיית דינקום תנו לאנשים להתפרנס, תגידו להם איך לעבוד. תגידו להם מה עושים בחום של 50 מעלות. זה הנקודה השנייה. הנקודה השלישית, ולא פחות חשובה, אבל מאוד עצובה. היום, זה היום שבו עברו 8 שנים, מהיום שבו משה סילמן הצית את עצמו ברחוב קפלן 5 בתל אביב. האיש בעצם עשה מעשה שהוא מחריד, אבל מעשה שהוא סופני כתוצאה מהפקרה ממסדית, ייאוש ועוני. לא חרטה. בימים האלו חשוב להזכיר את זה, נערכה עצרת לזכרו של משה סילמן בתל אביב, הדברים פורסמו, אבל אני רוצה להזכיר שיש עוד אנשים שאנחנו צריכים בשבילם להיזהר ולעבוד למדינה הזאת. ובהמשך ישיר לעניין הזה אני רוצה לעבור אולי לשביתה שלא כל כך מסוכרת אבל מאוד חשובה, וזאת שביתת העובדים הסוציאליים והעובדות הסוציאליות, צריך להגיד בעצם עובדות סוציאליות, כי רוב האנשים שנמצאות שם הן עובדות סוציאליות. איתנו על הקו תמר שוורץ, מנכלית רוח נשית ועובדת סוציאלית, לצידה חיתם וואקד, עובדת סוציאלית ואור נעמת מרחב הגליל המרכזי, וציפי לוי, מנהלת היחידה לטיפול ומניעת אלימות במשפחה, פגיעות מיניות בבגירים וזנות. ערב טוב לכן, מה שלומכם? ערב טוב. אוקיי, אני רוצה... היי, אני רוצה להתחיל בבקשה עם חיתם ברשותכם. מה שלומך, חיתם, את שומעת אותנו? כן, אני שומעת אותך טוב. יופי, אני שמח שאת איתנו. חיתם, בואי תגידי לנו על מה בעצם מתחילה כל השביתה הזאת, כי את יודעת, לא הרבה מדברים על זה, אנחנו עשינו פה אייטם, אבל באופן כללי מתעלמים ממנה בתקשורת. על מה השביתה בעצם? נכון. האמת היא שהיא לא מתחילה, היא מתחדשת, היא לא מתחילה השביתה. אוקיי. השביתה היא על כל המצב והתנאים של העובדים סוציאליים, בכל רחבי הארץ בכלל, וגם בחברה הערבית בפרט, כי המצב שם יותר קשה. אנחנו מדברים על 3 מישורים. המישור הראשון זה תנאי השכר שהם לא ממש הולמים. העובד סוציאלי עובד בשכר שהוא לא נותן לו לחיות בכבוד. וכמות התיקים, כמות העבודה והמעמסה בעבודה מביאה לתחושת תסכול. התקציבים שעומדים לרשות העובד סוציאלי כדי לתת מענה למשפחות במצוקה שנמצאות בטיפול שלו הוא לא ממש מספיק, וזה מביא לתחושת תסכול גם אצל העובד סוציאלי שהוא לא מרגיש שהוא נותן מענה טוב, וגם של המשפחות שהן לא מקבלות את מה שהן צריכות ומה שמגיע להן.
וזה גם מביא אותנו למצב שבו הביטחון האישי של העובד סוציאלי מעורער, הם נחשפים לאלימות, נחשפים לעיוותים, זה הביא לזה שהעובדים סוציאליים מחו על התנאים שהם מחויבים, ובכל פעם, בכל שלב של המאבק, המחאה הסתיימה בפתרונות שבעיניי הן... אוקיי, חיתם, תישארי איתי על הקו, אל תזוזי, וגם אל תזוזי בזמן שאת מדברת איתי, כי זה עושה לי קצת בלגן באוזן. אני רוצה רגע לעבור... אני רוצה לעבור לתמר שוורץ. תמר, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, שלומי יכול להיות טוב יותר, אבל לא להגיד בימים אלה. שלומם של כולנו בימים אלה יכול להיות טוב יותר, זה בכלל כאילו, זה כבר לא אנקדוטה. אבל אני רוצה רגע לשאול אותך שאלה. את אומרת, למשל, בחלק מהדברים שאני קורא, אני נולדתי עובדת סוציאלית ועמות עובדת סוציאלית, ואני רוצה לשאול אותך לאור הדברים... אני רוצה לשאול אותך לאור הדברים שחיתם אומרת, אני רוצה לשאול אותך לאור כל התחקיר שלי, לאור הבעיות. את נורמלית? שאלת, לא יודעת, לא עברתי בדיקה פסיכיאטרית לאחרונה, אבל אני תמיד אומרת שני דברים. אני אומרת שגם נולדתי באר שבעית, ואני באר שבעית גאה. מזל טוב על הגביע, הבנתי שאת רוצה את הפרגון, זכיתם בגביע, כל הכבוד. אז זהו, אז אני קודם כל כל כך מודה לך שהבאת, אני נורא שמחה, כי גם השחקנים של הפועל באר שבע הצטלמו, אני חושבת זה היה משחק לפני שבוע. נכון מאוד. עם שמות של אנשים שנרצחו, וזה פשוט כל כך ריגש אותי, העלאת המודעות לנושא הזה, כי היום אני מתעסקת עם נושא של נשים נפגעות אלימות, עם שיקום כלכלי תעסוקתי של נפגעות אלימות, יש לי את הזכות הגדולה להיות מנכלית רוח נשית, אבל אני תמיד אומרת, באמת הציטוט הזה הוא ציטוט מדויק, אני רק 32 שנה עובדת סוציאלית, ואני נרגשת מהמקצוע הזה, כאילו אתמול סיימתי את ה-BA. תראה, עבודה סוציאלית, זה לא רק עבודה, זה שליחות, זה ייעוד, זה בחירת חיים, זה לא רק זהות מקצועית. ומה שאנחנו מבקשות, ומה שאמרה קודמתי באמת בתבונה רבה, אנחנו מבקשות הערכה והכרה, כי המאבק הזה הוא לא מאבק רק של העובדים הסוציאליים, הוא מאבק על דמותה של מדינת ישראל, איזה חברה אנחנו רוצות שיהיה כאן, שתהיה כאן, ואנחנו מתעסקות עם... מצד אחד עם האזורים הכי קשים, הכי מוחלשים, כל האזורים האלה שאף אחד לא רוצה להסתכל, ומצד שני עם המון מישורים של החיים שכל אזרח ישראלי נפגש בהם. אם יש לך אב קשיש, אם אתה בתהליך גירושים, אם יש לך ילדים צרכים מיוחדים, זה לא רק העניים והמסכנים, החלקאים והנדכאים, כמו שרוצים לצייר את זה. אז אני חושבת שהדרישות הן כל כך מינימליות, מוגנות, שלא יקעו אותנו ושישמרו עלינו, שיתנו לנו שכר עולם, ושהעומס שלנו לא יהיה כל כך מטורף. אני באמת שואלת את שר האוצר. אז חכי רגע, חכי שנייה, חכי רגע, לפני שר האוצר, אני רוצה לצרף את ציפי אלן. ציפי, מה שלומך? ערב טוב. ציפי. ברוך השם, בסדר גמור, מוטרף בימים אלה, אבל בסדר. אוקיי, אני שמח. ציפי, תראי, אותך אני מעמיד בפני הנקודה אולי הכי כואבת בסיפור הזה. שימי לב, מצד אחד שר האוצר לא מדבר, אבל מצד שני, ראש אגף התקציבים במשרד האוצר, שאול מרידור, אומר היום לעובדות, לדבר היום על תוספת שכר בכל סקטור, בסקטור הציבורי, זה לא רלוונטי, חכי רגע. אבל מצד שני, השר הממונה עליכן, שזה... מר איציק שמולי, שכנראה הוא הנבחר ציבור, לפחות עד כמה שאני מבין, והוא זה שצריך לעבוד על הדברים האלה, אומר, אני איתכם, אתם בחזית, לא תהיה דרך חזרה, תוציאו כסף מהקופה. תגידי, העולם משתגע? לגמרי. אבל אני רוצה להבין למה אתה מתכוון, כי אני, יש לי התייחסות... כי מצד אחד, השר הממונה על העובדות הסוציאליות אומר, צריך... מצד שני, פקיד, אומר, לא, אין על מה לדבר בכלל. כשמדובר, ואני, להבנתי, תקני אותי אם אני טועה, אתן לא עוברות את 7,500 השקלים בשכר הממוצע לעובדת סוציאלית. זה המצב כרגע. זה מצב מטורף. אתה יודע,
כולם שואלים אותי, מה זה העיתוי הזה? מה זה העיתוי הזה? בזמן שהמדינה מתמודדת עם מגפה ועם משבר לאומי שאתם זועקות על המצב שלכם. זה בדיוק הסיפור. נפל לנו כנראה הסימון עכשיו, שהטירוף של הקורונה מביא לפתחנו כל כך הרבה עומסים, עלייה גדולה בפניות, ואנחנו לא מצליחים להחזיק ראש. אם את יכולה לשים את הטלפון במקום יציב, שלא יקפוץ כל רגע, כי אני לפחות מקבל מזה בתחושה של אני על ספינה על גלים. אני מחזיקה מה שאני יכולה. בכל אופן, אנחנו נמצאים במצב של טירוף. כאילו, הסיפור הזה של הקורונה שהביא לפתחנו עומס פניות, בלי יכולת לתת מענים, נפל לנו הסימון בעצם שאנשים לא מאיישים את 1,000 המשרות שעומדות, העומסים נופלים עלינו, ואנחנו לא יכולים לכבד את המטופלים שלנו ולתת להם מענה נכון. זה בלתי נסבל. אתה לא יכול להחזיק את זה יותר. אתה לא יכול להיות חייל שלא מחזיק את, את האחריות למלחמה הזאת. יש לי שאלה, אם אני מסתכל... בבקשה. אני רוצה לתת לך דוגמה מההקשר שלי, בסדר? כן. לאחרונה מדינת ישראל עברה שהיא טלטלה מאוד רצינית עם הסיפור של הרצח של מיכל סלע, אוקיי? נכון. מיכל סלע הייתה סטודנטית שלי, אוקיי? בתוכנית בעבודה סוציאלית. המדינה באמת עברה טירוף סביב הסיפור הזה, רק רגע, ואנחנו באמת... לא, לא, מה שעשית זה לא טוב לחלוטין, אנחנו לא רואים אותך. אז רגע, שנייה, עד שזה מסתדר, אני רוצה לעבור רגע לחיתם. חיתם, אני רוצה לשאול אותך שאלה, כי את יודעת, אנשים מדברים עכשיו, את יודעת, כל המשק נמצא בטלטלה, אין כסף וכו' וכו'. בואי תגידי לי, מה הדרישות של העובדות הסוציאליות? הדרישות של העובדות הסוציאליות, הן סיעות ורוגנות מוצדקות, לדאוג לתנאי שכר הולמים, מספר תיקים שכן יאפשר להם לתת מענה טוב לאוכלוסייה, שהביטחון האישי שלהם יהיה ממש יעבדו איתם נוחים יותר, כי אם לא, אז אנחנו נמשיך במצב לא כל כך טוב. אם אנחנו מדברים על מדינה שמדברת עצמה כמדינת רווחה, מערכת רווחה צריך לתפקד בצורה מאוד אחרת, וצריך לעשות כל... אוקיי, תישארו איתי רגע שנייה, כי יש לי בעיות, רגע שנייה, חיתם, יש לי בעיות של תקשורת עם כולם. אני רוצה רגע לעבור לתגובות שלנו, ואז לעבור לתגובה אחרונה על התגובות מתמר. אז אני רוצה להודות. ציפי, את יכולה להשלים את המשפט רק, את המשפט האחרון שלך, בבקשה? נורא להשלים. אז אמרתי שציב הסיפור של מיכל סלע, עלתה למודעות הציבורית, כל המשמעות הזאת של, של, שנשים מבינות שכשהן נמצאות במערכת יחסים, שהיא לא מערכת יחסים, אוי, רק רגע. טוב, יש לנו בעיה, אני לא יכול להמשיך ככה, אני מתנצל. אז אני אומר תודה לחיתם וואקד ולציפי לוי, תמרתי שערי איתנו, אני רוצה שתשמעי את התגובות, ואז משם אני אמשוך את זה לשורה תחתונה. כמובן, פנינו לכל המעורבים בעניין. משרד האוצר, לצערנו, לא ענו לפנייתנו, אני לא יודע מי מנהל שם את העניינים, אבל לעומת זאת, יור ההסתדרות נתן לנו תגובה, ולהלן התגובה. יור ההסתדרות ארנון בר דוד נפגש הערב עם יור איגוד העובדות והעובדים הסוציאליים, ענבל חרמוני, והתקן אותה על השיחות שהוא מקיים עם בכירי משרד האוצר בניסיון להביא לפתרון המשבר. לפני דקות אחדות הסתיימה פגישה בין יור ההסתדרות, ארנון בר דוד, לבין ענבל. יור ההסתדרות הביע תמיכה מלאה במאבקן הצודק של העובדות הסוציאליות, וביקש לחזק את ידיה של יור האיגוד חרמוני. ואת ידי כל הנוטלים חלק במאבק, הוא עדכן אותה על שיחות שהוא מקיים בנושא עם בכירי משרד האוצר, בניסיון להביא לפתרון המשבר. יו"ר ההסתדרות, בר דוד, אמר ליו"ר איגוד העובדים הסוציאליות, חרמוני, כי יעשה כל שביכולתו על מנת להביא לפתרון טוב, הוגן וראוי עבור העובדים הסוציאליים, אשר עושות ועושים מלאכת קודש למען האדם ולמען החברה בישראל. השיחות בנושא יימשכו. תמר, ההסתדרות זה אולי הגוף הכי חזק שיכול להביא לפתרון כרגע, כי איך שזה נראה, משרד האוצר מתנהל על ידי פקידים, שר רווחה חסר כל יכולת לשנות את העניינים למרות רצון טוב. מה השורה התחתונה? אני מאוד שמחה שההסתדרות הצטרפה עכשיו, היא לא הייתה בתחילת הדרך, ואני מאוד מקווה שזה יתה את המשוואה. תראה, אני זוכרת ב-94, אני הייתי עובדת סוציאלית צעירה אז, הייתה מחאה גדולה ושביתה גדולה, הוביל את זה אז אלי בן גרה, שהיה יו"ר האיגוד, והושג הסכם שכר מאוד טוב, מאוד מכובד, אבל הישגי השביתה הזאת מאוד נשחקו מאז. הייתה עוד שביתה לפני 9 שנים, ועכשיו זאת, אנחנו באמת צריכים להבין שאנחנו על פי תהום,
אני יודעת שזו תקופה מאוד קשה, התקופה עכשיו של הקורונה, אבל התקופה הזו רק מדגישה כמה שהחברה צריכה את העובדות והעובדים הסוציאליים. אז באמת, תנו לנו את היכולת לתפקד, לא יותר מזה. זה באמת דרישות במינימום שבמינימום. ואני כל יום של שביתה הוא יום של כאב, כי יש המון אנשים שצריכים אותנו ולא מקבלים את השירותים. וזה זעקה מאוד גדולה. אני מאוד מקווה שהיא תהיה קצרה ככל האפשר, כדי שנוכל לחזור ולעשות את מה שאנחנו יודעות לעשות, ואוהבות לעשות, ובחרנו לעשות, ובחרות כל יום מחדש. תמר שוורץ, מנכ"לית רוח נשית ועובדת סוציאלית, כנראה תמיד היית, תמיד תהיי, כמו שאמרת, כל חיי. אני מודה לך ולכן העובדים והעובדות הסוציאליות, ומקווה לפתרון מהיר בעניין הזה. זה באמת נקודה קריטית, שימו לב, לא הרבה מדברים על הסיפור של העובדים והעובדות הסוציאליות, ותמר נגע בנקודה, כולנו משתמשים בשירות הזה, כדאי לנו מאוד לשים לב ולסייע בעניין הזה, לתת רוח גבית לעובדים ולעובדות הסוציאליות, כנסו לרשתות החברתיות, תראו מה הן עושות, והצטרפו לסייע להן. מעברון, ואנחנו הולכים לנושא הבא. הרבה אנשים מדברים על זה, תראו, התחיל מהדיבור על החרטה, כן עניים, לא עניים, ועכשיו זה עובר למשהו שהוא מאוד עדכני, התאריך היום הוא ה-14 ביולי, מה שאומר שיש לנו בערך עוד חודש ו-16 ימים לפתיחת שנת הלימודים. לא יתחיל, תהיו רגועים. אבל עם פתיחת שנת הלימודים וחוק חינוך חינם, יש פה בן אדם שצריך להביא אותו כי הוא אחד מהנאבקים על חוק חינוך חינם, תגיד לי מה אתה רוצה? נותנים לך חינוך, תשלם. ונותנים לך בריאות, תשלם, ונותנים לך כבישים, תשלם. אז יש לך חדשות בשבילך. ויש הבדל אחד בין בריאות לכבישים. מה? אין חוק כבישים חינם ואין חוק בריאות חינם. כן, אבל... על כולם אנחנו משלמים דרך המיסים. נכון. זה לא חינם. אני לא אומר חינם. כלום לא חינם. אנחנו אומרים, אנחנו משלמים מיסים. זה סיפור שאנחנו חוזרים עליו כל שנה מחדש. אבל עכשיו, בזמן הקורונה, בזמן שאין טיולים, בזמן שאין הצגות, בזמן שאין פעילויות חוץ בתי ספר, רוצים כסף. אז רגע, יש לי שאלה. אתה אומר שאם יתחילו בתי ספר ויהיו טיולים ויהיו הצגות, צריך לשלם? לא, בכל מקרה לא צריך לשלם. אוקיי. לא, יש הבדל. אני כל שנה, אנחנו כבר פה כל שנה מחדש, אני בא וטוען שאסור לשלם, כי צריך לתת יד להעמקת הפערים בחברת הישראלית, כל הנושא של תשלומי הורים. זה נושא אחד. מעבר לזה, הגענו עכשיו לקורונה. עכשיו, תוך כדי, אני יכול להתבקח אידיאולוגית רעיונית בסיפור הזה, שדרך אגב, קיבלתי, ואני מתבייש להגיד את שמו, כי באמת אין עניין של שיימינג על מנהל בית ספר כזה או אחר, אבל מנהל בית ספר כתב לי שאני טועה ובגדול, כי אם ההורים לא ישלמו תשלומי הורים, הוא לא יכול לקיים את הבית ספר. זה עד כדי כך הגיע. עד כדי כך הגיע. זאת אומרת שהבית ספר שהוא מנהל, כנראה, שהפער שמה עם הבית ספר שלא יכולים לשלם, וואטסום. רגע, זאת אומרת שבעצם מה שאתה אומר לי, זה אומר שהמדינה בעצם לא מצליחה להחזיק את מערכת החינוך, אם זה מה שהמנהל אומר. אין מערכת חינוך בלי ההורים. הכל נכון, חוץ ממילה אחת שהייתי משנה. אוקיי. זה לא שלא מצליחה. לא רוצה. לא רוצה. אוקיי, סליחה. לא רוצה, זה כמו הסיפור הקודם, דרך אגב, כאן המקום, אני רוצה לחזק ולתמוך, ללא עוררים, ללא אבל, כן תאריך, לא תאריך, בעובדות הסוציאליות, כי אין צודק יותר מהמאבק שלהם. ואני מבקש, ציבור ישראלי, אנחנו צריכים לעזור להם ולדמוך בהם. אפשר דרך הרשתות החברתיות, אפשר להגיע להפגנות גם. קחו ילדים, קחו את הילדים שלכם להפגנות של עובדות הסוציאליות. אבל בוא רגע, בוא נתמקד רגע בנושא הזה. כן. תראה, כי פתאום אני רואה שיש פה איזה סיפור. כי מצד אחד, שר חינוך חדש, צריך להגיד, גלנט, כן. שר חינוך חדש, אנחנו עוד לא יודעים מה הוא עושה, כלום. מה שאנחנו יודעים, דבר אחד, הוא מינה מנכ״ל. כן. המנכ״ל הזה, דבר אחד, הוא ידאג, לא יהיו חסרים כדורים ולא יהיו חסרים מימיות. זה מה שהוא אמר. הוא גם לא נכנס כרגע לתפקיד, נשאר עדיין אבואב, שדאג להעביר עכשיו בקשה מוועדת החינוך, אישור לגביית תשלומי הורים. אני לא מבין, על מה הם רוצים כסף. בוא תסביר לי רגע. יש מנכ״ל. כן.
המנכ״ל מעביר את הבקשה לתשלום מהורים, שאנחנו יודעים שעכשיו המדינה במצב קטסטרופלי, לאנשים אין כסף. נכון. מחכים כולם למחר או ליום ב-12 בלילה, היום ב-12 בלילה הג'ובות נכנסות לבנק. רוצה סקופ? כן. לא יהיה כלום. וואלה, וואי, איך לא חשבת? איך הוא אמר, הגאון, לא היה כלום, אין כלום ולא יהיה כלום. אוקיי, אז לא יהיו ג'ובות בבנק. עכשיו, אם אין ג'ובות בבנק, למה הם מעבירים בקשה לתשלום? זאת אומרת, מאיפה החוצפה והעוז לבקש כסף על משהו שאנחנו כבר לא מקבלים חודשים, לא נקבל כנראה לפחות עד אוקטובר לדעתי, בנוסף לעובדה שזה נגד החוק, כי החוק אומר חוק חינוך חינם. כי פתחו את הבריכות. איך אמרתי לך לפני שבועיים? הם מטילים את מימיהם במקפצה. משתילים עלינו בקשת, זה לא מעניין אותם. זה חוצפה, זה לא בסדר, לא מעניין אותם, הם מנותקים. הגיע הזמן לשים את הכל על השולחן, הם מנותקים. באמת, עם כל הכבוד לגלנט בעשייתו בצבא, בלי קשר עכשיו, אנחנו מדברים עכשיו על משרד החינוך, לא יכול להיות, לא יכול להיות ששר החינוך בימים כאלה מבקש תשלומי הורים. במקום לבוא ולהראות מנהיגות, שאני יודע שזה כללה, מנהיגות זה מילה קשה היום, להגיד בוא תהיה מנהיג, אתה דורש יותר מדי, בוא תהיה מנהיג, תגיד השנה אין תשלומי הורים, אין תשלומי הורים. אני חושב שפה אתה פותח דלת מאוד בעייתית, כי אם השנה לא יהיה תשלומי הורים והסתדרו, אף אחד לא יסכים שלם יותר. אולי מזה הם מפחדים? קודם כל אני רוצה לפתוח גם דלת וגם חלון, אבל מה אני אומר? בנוסף לזה, כדי שהכל יהיה בסדר, כדי שלא להגיע למצב קצה, אני אומר, בואו ננצל את השנה הזאת דווקא להוציא ממנה דברים טובים. בואו נשב על שולחן דיונים. ועד הורים ארצי, אני מבקש מהפורום הארצית, אני מבקש מההורים, תוציאו הודעה לא לשלם תשלומי הורים השנה, ותדרשו לשבת על שולחן הדיונים, ולעשות מדווה רב שנתי, שנגיע אחרי 5 שנים, 6 שנים, שבאמת לא יהיה הדבר הזה. אז בואו נדבר על שולחן הדיונים. שולחן הדיונים כולל את שר החינוך, כרגע את המנכ״ל אבואב, שכנראה יוחלף, לא משנה, נעזוב את זה רגע, ויש עוד בחור אחד. נכנס סוס שחור לתוך המשוואה, סוס שחור באומן הטוב, חבר הכנסת רם שפע מכחול לבן, שהוא יושב ראש ועדת החינוך. עכשיו, הוא פתאום אומר משהו, וטורף את הקלפים, מה אומר חבר הכנסת שפע? הוא אומר שכרגע הוא לא מוכן לדון על האישור לתשלומי הורים, כי הוא חייב, דרך אגב, השר חייב אישור מוועדת החינוך של הכנסת, הוא לא מוכן לדון בצורה שאתם מביאים לו, במיוחד השנה, איך שמים, הוא רוצה להגיע למדווה מסודר, הוא מסכים איתי. רגע, אז יש לי שאלה, מה עכשיו פתאום כל יושבי ראש הוועדות מתחילים לעשות כל מה שבא להם? חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון עושה מה שבא לה, רם שפע עושה משהו, מה, איך נשלוט בסוף? תראה, הם עושים מה שבא להם, ואני מקווה מאוד שיעשו באמת מה שהם מאמינים. לא מה שבא להם, מה שהם מאמינים. אין לי בעיה גם לנהל דיון עם מישהו שחושב גם אחרת ויעשה אחרת. במקרה של רם שפע, ישר הוא קיבל אותנו לשיחה, ישר בודק את הנושא, ישר עוזר. אני מקווה מאוד שילך אחרי אני מאמין שלו, ולא שיבואו לו כמו שבאו בזמנו ליעקב מרגי, שהיה איתנו, אבל נתנו לו בראש, אמרו לו, אתה תצביע בעד. אז אני רוצה רגע להגיד לך מה אומרים, כאילו, מה הסיפור מאחורי הקלעים. יש רוחות טובות שמנשבות, אבל יש גם רוחות רעות שמנשבות. שים לב לטיעון שמנגד. אומרים, בעצם אנחנו לא יודעים איך בימים האלה משרד האוצר יכול למצוא תקציב לפצות את בתי הספר בתשלום שהם אמורים לקבל מההורים. חכה רגע. מה הסכום שהם מדברים על הכסף שמקבלים מההורים? אתה יודע מה הסכום שמורה? מה שהם מדברים לו, אני יודע כמה מדובר. כן, אני כמה? מדבר רק על מיליארד וחצי. אז אני לא מדבר על 5 מיליארד. אוקיי. אין תחמנים, אח שלי, תקשיב, אוקיי. אין תחמנים, אנחנו מכירים כל את זה. פתאום 5 מיליארד, אני חושב עכשיו, כמה אתה יכול לעשות ב5 מיליארד? כמה מחשבים, למשל, אתה יכול לקנות ב5 מיליארד, וכמה ילדים פנו אליך שאין להם מחשב? פנו עליי המון, המון, באמת, זה נושא שאני קשה איתו, לא מצליח להסביר, לא מצליח להסביר. וזה ילדים שהיו צריכים ללמוד, רק אם מחשבים ולא למדו. לא מצליחים ללמוד. ואומרים להם, תלמד מרחוק, וגם נותנים להם ציונים. אותו משרד החינוך מנותק. נותן ציונים על ילד שאין לו מחשב ללמוד. אני למשל יכול לספר לך סיפור. אני לא אגיד מי, אני לא אגיד מה. קיבלתי פנייה מהורה, שאמר שהילדה שלו קיבלה מכתב מהמורה, שאם היא לא מגישה את העבודה שלה עד מחר במחשב, היא נכשלת בקורס. אותה אמא אמרה למורה, אין לנו מחשב. אז אמרה, זה לא מעניין אותי. זה לא מעניין. זאת אומרת, עזוב ללמוד דרך המחשב, מכשילים ילדים כי אין להם מחשב. ברור. ברור שהכל עניין שאנחנו חוזרים כל הזמן לאותו עניין, עניין רעיוני, אידיאולוגי, לא מעניין אותם. דרך אגב, הם יודעים שהם מנותקים. וטוב להם עם זה. הם לא רוצים לדעת. לא, אבל הם לא רוצים לדעת. אתה יודע למה הם נוסעים עם מזגן? מבחינתם.
כי הם טוענים שאם יתלו באוטו בלי מזגן יצטרכו לפתוח את החלון, אולי חס וחליל הריח של העם יגיע להם. ככה הם חיים. אבל בסדר, רגע, אבל אני רוצה דווקא לדבר על המנהלים, על האנשים שנמצאים בחזית, כי אני מאוד מעריך מורים, מנהלים, אני חושב שזה מקצוע, אחד המקצועות החשובים ביותר בחברה המודרנית. ואני רואה את הסיפור הזה, ואת יודע, קשה לי להבין. הרי אתם רואים את הילדים, אתם רואים את ההורים, אתם יודעים שקשה להם. אתם רואים ילדים באים עם אותו תיק כבר כמה שנים לבית ספר. אתם רואים ילדים שאין להם כסף לקנות את הדברים החדשים, ואתם באים להורים האלה ואומרים להם. רוב המורים ומנהלים חושבים בדיוק, אבל בדיוק כמוני. אז למה הם לא מדברים? מסיבה פשוטה, הם עובדים של משרד החינוך, הם לא יכולים לעבוד ולדבר נגד, תאבד נגד המשרד. דרך אגב, שהמשרד הכי סודי במדינת ישראל, לא תשמע מורה מדבר ללא אישור, לא תשמע, בצל תשמע. זה גם, צריך להגיד, זה גם התקציב השני בגודלו אחרי משרד הביטחון. אם אתה מוריד, צריך להזכיר. כן, אם אתה מוריד פנסיות, זה מספר אחד. גבוה. כן. עכשיו, אני אומר שתראה מה אבסורד פה, הם מדברים על מיליארד, חמישה מיליארד, כשאנחנו אומרים 5 מיליארד במאבק הרגיל, מה הם אומרים לנו? לא, מיליארד וחצי. אבל כשהם צריכים להביא את הכסף, זה 5 מיליארד. עכשיו תקשיבו טוב. הכסף ישנו. אתה יודע, היה פילוסוף בלגי, שכחתי את שמו, שאמר, היה לו סכן ארוך, והיה לו קרחת. והוא אמר, תראו, שערות בגופי יש בשפע, החלוקה לא משהו. זה הכסף. שם הכסף נמצא. אל תלך, כי אני רוצה שתמשיך לשבת פה, אני רוצה להקריא לך את התגובה של משרד החינוך, כי זה יהיה גדול. כרגיל, צוות משכן לילה עושה עבודה, שירל עשתה עבודה מדהימה, גם רונן עשה עבודה מדהימה. פנינו למשרד החינוך, והם לא ענו לפנייתנו. יש לי חדשות בשבילך. פניתי לשר לפני שבאתי. אוקיי. אמרתי, אני הולך להתראיין בנושא. אני רוצה לבשר שקראת לי לפגישה, שנשב ביחד ונדון. לא ענה לי, דרך אגב, יודע להשתמד בוואטסאפ אני, הוא רע. הוא רע את הוואטסאפ. אוקיי, אז תקשיבו חבר'ה, הנה אנחנו רואים לכם. הסיפור הוא כשצריך מכם את הכסף, יגידו שזה 5 מיליארד שקלים, זאת אומרת, כשהם צריכים להשלים את התשלום, כשאתם משלמים זה רק 1.5 מיליארד, יש פה איזה קומבינה, תשלומי הורים, אנחנו לא יודעים אם שנת הלימודים תיפתח, נכון? אנחנו לא יודעים כלום. לא יודעים אם שנת הלימודים תיפתח, אנחנו יודעים שמבקשים תשלומי הורים, אנחנו רק אומרים לכם דבר מאוד פשוט, שימו לב לדברים, כנסו לדף. תשלומי הורים, מאבק לחינוך חינם. תשלומי הורים, מאבק לחינוך חינם בפייסבוק, יש שם המון אינפורמציה, אתם יכולים להצטרף לעוד אנשים שחושבים שזה מאבק חשוב. עוד הפעם, אנחנו בעד מערכת חינוך, אנחנו רוצים מערכת חינוך טובה לילדים שלנו, אנחנו בעד המורים, אנחנו בעד המנהלים, אנחנו בעד המערכת, אנחנו חושבים שיש חוק וצריך לקיים אותו. בנוסף, אני, אם תרשה לי, הטלפון שלי, יכולים להתקשר על כל איום כמאיימים על ההורים, 050-848-2812, בכל שעה שאתם צריכים עזרה, תבנו, תקבלו עזרה בייעוץ, כי אסור לתת להם להשתמש בכוח נגדכם. פיצ'ידו בנר האחד והיחיד שעוד יחזור אלינו לתוכנית, כי יש לנו עוד חודש ו16 ימים, ויהיו התפתחויות ואנחנו נשמע ממך עוד. אל תזוזו, כי יש פה איזה משהו שאנחנו חייבים לדבר עליו, התפתחויות לגבי נושא שבועים בין ישראל לבין הפלסטינים, כן או לא. מעברון ואנחנו חוזרים. החשובים שאנחנו פה בתוכנית הזאת עושים מאז ומעולם, זה לספור ימים בהם הילדים של כולנו נמצאים בשבי. אני אזכיר את 3 ילדים שנמצאים בשבי, ויש לנו כמובן עוד חללים שלנו שאנחנו רוצים להחזיר. אני מזכיר את אברה מנגיסטו שיושב בשבי 2137 ימים. אני מזכיר את הישאם שעבאן א-סייד מעל 1920 ימים. ג'ומה אברהים אבו ענימה 1449 ימים. אנחנו רוצים להתדיין לגבי דברים שאנחנו מקבלים ושמועות, האם יש מתווה או אין מתווה להחזרת הבנים הביתה. איתי באולפן, אסף אספה יעוק, מחאת יוצאי אתיופיה בירושלים. ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, ברוך השם. אני לא יודע אם ראית את המונולוג שלי, אתה תראה אותו, זה על אי הכנסה של יוצאי אתיופיה לבית המשפט בחיפה, ממש סלקציה בכניסה, כדאי שתראה אותו. איתי בסקייפ, אורל שטרית, פעילה חברתית וסטודנטית באוניברסיטה העברית. ערב טוב, אורל, מה שלומך?
אני רואה את השפתיים שלך זזות, אני רואה אותך אומרת לי ערב טוב, אני לא שומע אותך, תכף יסדרו את זה. דוקטור דקלה כהן, מכון טרומן, חוג לימודי אסלאם והמזרח התיכון, אוניברסיטה העברית, ערב טוב, מה שלומך בטלפון? אני לא שומע את דקלה, אתם תסדרו את העניינים, אני מתחיל עם אסף. בשקט בשקט, בחודשיים האחרונים, אנשים פונים אליי ואומרים לי, סתום קצת את הפה, תוריד את האש, יש סיכוי. מה קורה מה שאתה יודע? לא אומרים הרבה למשפחה, לא אומרים גם לנו הרבה, גם לפעילים. מתי אמרו למשפחה? משתיקים אותנו כל הזמן. אוקיי. אבל אנחנו רגילים לזה שמשתיקים אותנו. אוקיי, אני לא רגיל, אני אומר את האמת. אז אני קצת בשקט, אני מראה, אני מדבר, אבל אני קצת בשקט. אבל אצלנו זה עדיין צורם, וזה עדיין חזק, וזה באמת לאנשים מאוד מאוד קשה עם זה, עם כל הסיפור הזה. האמא לא יודעת כלום, אני שואל עוד הפעם, כי אני פגשתי אותה כמה פעמים. אישה צנועה מדהימה. האמא ממש, היא לא מעורה, כאילו בסוף לא מערים אותנו, לא בפרטים ולא בשום דבר אחר מעבר. אף אחד לא פונה לדבר איתה? זה אלום. תשאל אולי את משרד ב... לא, אבל ממה שאתה יודע, עזוב אותי משרד. ממה שאני יודע, ממה שאני יודע, זה שאנחנו אומרים לנו לשתוק, לא לדבר יותר מדי, לא לעשות יותר מדי רעש. למה? אבל כדי לא לפגוע בעסקה, שיכולה אולי לקרות, ואולי לקרות, אבל זה כבר, כל הזמן אומרים לנו, אולי זה יקרה עכשיו, ואולי זה יקרה עכשיו, ואולי זה יקרה עכשיו, וכבר עוד חודש וחצי, זה כבר שש שנים, שש שנים שהוא כבר בשבי, ו... למה? ולא יודעים עוד כלום. אני רוצה רגע לדבר עם דוקטור דקלה כהן. דקלה, ערב טוב, מה שלומך? גמור, מה קורה אני? אני בסדר גמור, תראי, אנחנו מדברים על משהו ספציפי ואני קורא כאילו יש דיווחים, החמאס דוחה, החמאס לא דוחה. בואי תעדכני אותי באיפה המצב עומד בימים האלו ממש. טוב, קודם כל אנחנו מסתמכים על מקורות פלסטינים בלבד, כי אצלנו לא מדברים על הנושא הזה במכוון. דממה. מה? נותנים לזה להתבשל לאט ובשקט מה שנקרא. המקורות הפלסטינים שלנו בעצם מדברים עם שני גורמים, שזה עיתון אל-אחבר הלבנוני שמזוהה עם חיזבאללה, ועם הטלוויזיה הקטרית, ואלה בדיוק שני המוקדים שמרמזים לנו גם כן מה קורה מאחורי הקלעים. אז בעיתון אל-אחבר יש לנו בסוף יוני, תחילת יולי, דיבורים על התקדמות משמעותית במסע ומתן לעסקת חילופי שבויים בין ישראל לחמאס, כשבעצם ההתקדמות המשמעותית הגיעה לסיכום בנושא שלבי העסקה. דהיינו, איך זה התבצע הלכה למעשה מבחינת השלבים. לעומת זה, יש לנו רעיון לטלוויזיה הקטרית של ראש הלשכה המדינית של חמאס, אסמאעיל הנייה, שאומר את המשפט המדהים, לנו יש ארבעה אסירים, חיילים ישראלים, ואנחנו מוכנים למסע ומתן לא ישיר. למי הוא מתכוון בארבעה חיילים אסירים ישראלים? אז כמובן שאני מניחה, פה אנחנו צריכים לעשות ספקולציות, אני מניחה שחללי צהל, סגן הדר גולדין וסמל ראשון אורון שאול זל, הם כמובן ראשונים מבחינתו, mm-hmm. הוא כמובן לא מתייחס לעובדה אם הם חיים או לא חיים וכו'. כמובן. וניתן להניח שהשניים הנוספים הם אברה מנגיסטו והישאם שעבן סייד. מעבר לזה, הוא אומר, הוא לא נוקב כמובן בשמות, הוא אומר, אם מנהיגי ישראל רצינים, אנחנו מוכנים להגיע לעסקה. זאת אומרת שאת אומרת לי, תשמע, קודם כל אין לנו מבפנים, כי שום דבר לא יוצא מאצלנו, הכל בא מבחוץ, נכון. כי אצלנו סותמים את הפה, לא ברור לי למה, נכון. כאילו, אבל את יודעת, אני גם משווה את זה לסיפורים אחרים שהיו פה, ממש לא מזמן, בלי לנקוב בשמות, אבל זה היה פה ודיברנו על זה. והדבר השני שאת אומרת לי זה, כאילו, בפעם הראשונה גם מוציאים החוצה איזה מינשהו רמז, שיש מוכנות. מה הבעיה אז? איפה את רואה את הבעיה בתקיעות לקראת העסקה? הבעיה המרכזית, אני נכנסת לתוך החמאס פנימה. הדינמיקה בתוך הקיאדה, בתוך ההנהגה שלהם, היא דינמיקה שלא מאפשרת כרגע לסינואר לצאת עם העסק הזה החוצה. למה? כי בעצם יש לנו פה שוב סיפור של חמאס פנים וחמאס חוץ. חמאס פנים, החבר'ה שמכונים בעגה חמאס אל בנאדק, חמאס של הרובים, הלוחמנים יותר, וחמאס חוץ מכונים בעגה חמאס אל פנאדיק,
כלומר חמאס של בתי המלון. כן. כן, בדיוק, אלה שעושים פאן בחול. יפ. אז העסק פה שוב מסתבך בדיוק בין חמאסים לחמאס חול. בעוד סינואר ומצרים כן מנסים לדחוף כנראה, יש לנו את אסמאעיל הנייה וחלד משעל מקטר, שקצת משהים את העניינים ומציבים כל מיני תנאים שהם לא כל כך אפשריים מבחינת ישראל. תישארי איתי רגע על הקו, אני רוצה רגע לחזור אליך בעוד שאלה, אני רוצה לפנות לאורל שטרית. אורל, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, טוב להיות איתכם, שומעים אותי טוב עכשיו? תודה רבה, שומעים אותך מצוין, אנחנו שמחים שאת איתנו. תשמעי, בוא נסתכל רגע על הפן של הפעילות החברתית, כי אני זוכר פה מקרה אחר של בחור שהיה בשבי החמאס, וכל המדינה עמדה על הרגליים וכולם היו ביחד, ופתאום אני רואה משהו אחר לחלוטין קורה, ואני יודע שאת פעילה במטה המאבק לשחרור עברה, ואני יודע שגם נמצאים איתו הישם וג'ומה, את יודעת, הכל שקט, כאילו חוץ מאיתנו אף אחד לא מדבר על זה. למה זה קורה ככה? למה זה קורה? קודם כל, זה משהו שהוא לא סוד. יש עדיין את טראומת שליט, וגם בדעת הקהל זה התקבע שבשביל להגיע להשגות מול חמאס, חייב לשחרר מחבלים, חייב לשחרר אסירים, ואחד הקווים שהנחו כרגע בזמן הקורונה, זה הומניטרי, תמורת הומניטרי של כל מיני פעילים חברתיים. אני אישית גם פתחתי התארגנות עצמאית, שקוראים לה סופרים את עברה, במטרה להעלות מודעות יום-יום לסוגיית עברה מנגיסטו. ואין ספק, אני, שגם הצבע קובע כאן וגם המעמד החברתי, מדובר כאן באזרח שהוא שייך לאוכלוסייה שהיא בתחתית הסולם החברתי. כן, וזה לא רק הצבע, האפידרמיס הזה, האור שדיברנו עליו בפעם הקודמת שהייתי אצלך, זה גם מעמד חברתי, פוליטי, משפחה שחייה לא פשוטים, משפחה שכולה, עברה מתמודד נפש, שזה גם משהו שלא כל כך סקסי לדבר עליו, גם היחס של הרשויות, מערכת בריאות הנפש, לא כל כך יודעת להתמודד עם בריאות הנפש, ואנחנו ראינו גם כל מיני התקלויות מהתקופה האחרונה של מתמודדי נפש מול גורמים ממסדיים. אין מענה הולם למתמודדי נפש, ואחת הדאגות שלי, בעקבות מקרה עברה ואישם וגם ג'ומעה, שמקום ימצאו לא ידוע, אין לנו מידע שנמצא בשבי חמאס, אחת הדאגות זה גם היום שאחרי, וזה גם איך אנחנו עכשיו הולכים להתמודד עם מתמודדי נפש כדי למנוע את המקרה הבא. ואני רוצה להתחבר למה שאמרה דקלה, שבאמת אצלנו התקשורת שומרת פרטי עסקה הרבה יותר בשקט, ולפני כחודש וחצי זה היה באמת פרסום של אילף הסעודי שאי אפשר לקחת אותו כתורה מסיני, אבל הרבה פרסמו את רוח הדברים, כמעט את אותו תוכן בתקשורת הערבית, וראיתי שם עסקה שבשלב הראשון מדברים על שחרור של סקנים, של חולים, של נשים, ודקלה דיברה גם על החלוקה בתוך חמאס. אז אני רוצה להתייחס גם לעניין הזה שחמאס נלחם בזירה הבינלאומית, יש פה מאבק גם על תדמית החמאס, כי אני הבנתי מתקשורת ערבית, שזה דבר שכתבו אותו גם בעקבות אילף הסעודי, שחמאס מנסים דרך התיווך הגרמני לשנות חוקים אירופאים מסוימים שמגדירים אותו. רגע, שנייה, אני מעדיף שנשאר איתך בתחום החברתי, המאבק החברתי ברשותך, כי אני רוצה רגע לחזור לדקלה בנושא הזה, אז רגע שנייה ברשותך, דקלה, אני רוצה רגע להמשיך את הרעיון ולשאול אותך בעצם, האם הסיפור הזה, את יודעת, אנחנו מדברים על החמאס וכו' וכו', אבל הדיווחים מגיעים מסעודיה, יש בקטר עניינים, יש בדובאי נכון. עניינים, כמה העולם הערבי בוחש בקדרה הזאת? כמה, את יודעת, זה לא הרי מדינת ישראל עומדת ומדברת על איזה ארבעה בחורים שלנו וחללים וכו' וכו'. יש פה הרי מזימה בינלאומית מאוד גדולה. תראה, אז מבחינת הקונסטלציה הבינלאומית, כמו שרמזתי מקודם, יש לנו כאן חזית מצרית מאוד חזקה, שאליה חבר סינואר, ויש לנו חזית ממולה קטרית-טורקית, שהיא אגב מתעמתת עם מצרים בכמה חזיתות, אבל עזה מבחינתם זה זירת התגוששות מרכזית.
אז שוב, יש לנו קטר עם טורקיה מצד אחד, ומצרים עם סינואר מצד שני, ויש לנו פה מאבק בינלאומי שגם בחזית הזאת של רצועת עזה אנחנו מרגישים את ההתגוששות של הכוחות האלה. אבל פה דווקא יש עוד גורם אחד שאני רוצה להזכיר, והוא הגורם של המשפחות של האסירים. כשהמשפחות של האסירים מתחילות ללחוץ יותר ויותר, והסיבה כמובן נגיף הקורונה. כי הם אומרים, האסירים שלנו דחוסים בבתי הכלא של ישראל, ואם חלילה זה מגיע לשם, ואנחנו שמענו על כך בתקשורת, על דאגות מהתפרצות בבתי הכלא, הולך להיות פה אסון נורא מבחינתם. אז יכול להיות שבעצם מבחינתם, כל המהלך יבוא מכיוון בלתי צפוי של משפחות האסירים, גם זה הולך וצובר תאוצה ממש בשבועות האחרונים. תשארי איתי רגע על הקו דקלה, שנייה, אני רוצה לחזור אליך לסיכום. אורל, לסיכום אני רוצה לשאול אותך, המאבק החברתי בנושא הזה, את רואה אותו פורץ דרך, את רואה אותו משתנה, את רואה אותו תופס מימדים, לא כמו של שליט, אני לא רואה, אבל מימדים אחרים? אני יכולה לומר לך שאני מנסה לעורר את זה לתחייה, ואני מקווה שיצליח, ורעידת אדמה, שינוי, לא יקרה ביום, אבל זה דבר שאני בהחלט מנסה לעשות, ויש התארגנות בימים האלה שבאמת מנסה להחזיר את הנושא הזה למודעות, כי אין ספק שעניין האזרחים, אברה, אישם, ג'ומעה, באמת נבלה, ונדחק הצידה בשיח הציבורי, לא שהוא היה פופולרי לפני הקורונה, אבל אם הקורונה זה באמת חלף ונמחק לגמרי מסדר היום הציבורי, אז אני מאוד מקווה שכן. אורל שטרית? מאוד מקווה שכן, ואני כן בתכנונים להמשך. אורל שטרית, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תראה, אתה שומע את כל מה שהם מדברים מסביב, ואני יודע שאתה פעיל בתוך המאבק, ואני יודע, כאילו, זה קצת, אני לא יודע אם זה, כי לא היו אומרים את זה במקרה של גלעד שליט, אתה מבין? כי במקרה של גלעד שליט הייתה תמיכה מקיר לקיר. ואני אביא אותך לפה, ואתה בחור מקסים, ואתה משכיל, ואני אוהב אותך. ואתה גם יוצא אתיופיה. כאילו... במקרה של גלעד שליט, איך אני יכול להגדיר את זה בצורה הכי טובה? כאילו, היה להם לוביסטים. כן, היה גם מלא כסף, מה זאת אומרת? היה לוביסטים, הם הגיעו ממשפחה טובה. הם הגיעו ממשפחה שיושבת בכפר ורדים. מה זה לא משנה, משפחת משפחה מדהימה בעיניי. משפחה, לא הכוונה טובה, מתכוון טובה מבחינה... סוציו-אקונומית. סוציו-אקונומית, בחברה הטובה, בעשירון המתאים, אני אקרא לזה. כי באמת, אני לא מאשים אותם, זה מה שהם. אנחנו לא מלינים על משפחת שליט. לא, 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 חס ושלום. אנחנו מלינים על איך שהעם מגיד. מה שאנחנו מלינים זה איך ש... העם מתייחס, איך שהממשלה והמדינה מתייחסת לדברים האלה, למישהו שאין לו את היכולת הזאת. למה? למה? תסביר לי למה. א', הווידאו שראינו פה כמה פעמים של אברה הולך, כל פעם נשרף לי הלב, לא יעזור לך כלום. נשרף לי הלב מחדש, היו יכולים לעצור את הבחור. אני שומע, כששומעים את הקשר גם, שהיה באותו רגע, ואתה מבין, אתה רואה, אתה שומע את מה שהחיילים מדברים, הם אומרים, כן, אנחנו רואים אותו, ואנחנו זה, והם לא הולכים ומחזיקים אותו, זה עוד יותר שובר את הלב. ואתה מבין שברגע שזה מגיע ממשפחה שהיא מעמד סוציו-אקונומי מאוד מאוד נמוך, ובנוסף לזה גם, כמו שהיא אמרה, פיגמנט של האור, הסיכוי שלך במדינה, הוא מאוד מאוד נמוך. הסיכוי שמישהו יעשה בשבילך עסקה, הוא מאוד מאוד נמוך. חכה רגע, תשאר איתי, אני רוצה לך משפט סיכום, אני רוצה רגע לעבור לדקלה. דקלה, את שומעת את כל הדיון, אני ואת כבר מודעים לעובדה שבארץ, כאילו, זה משהו מקולקל אצלנו, אני לא יכול להסביר את זה. המערכת הפוליטית שלנו לא מדברת לעומת מה שאת יודעת מתוך העולם הערבי, ואני בטוח שאת קוראת ונהירה בעניין. לאן זה הולך לפי דעתך? תראה, מה שאנחנו יכולים לקוות, בוא נהיה שנייה אופטימיים, זה לחלון ההזדמנויות של טרום התפרצות של נגיף הקורונה. אם אנחנו מנצלים את המומנטום של חלון ההזדמנויות הזה, של טרום התפרצות גדולה של נגיף הקורונה, אז יש פה אפשרות ריאלית של בנייה של חבילה הומניטרית ועוד כמה מחוות, ולצד זה התקדמות בנושא של השוויית השבויים והנעדרים. אבל את לא, זאת אומרת, את אומרת לי, תשמע, אני, זה יכול לקרות, אבל זה לא יקרה תמורת עצירים או אסירים, לא יהיה פה שינוי במדיניות, מה שיכול לקרות זה איזה חבילת סיוע.
אני לא יכולה להגיד דבר כזה. אני אומרת שאנחנו, מבחינת ישראל, התפיסה צריכה להיות של חלון הזדמנויות, של בנייה סביב חבילה הומניטרית. זאת אומרת, כן, כן תהיה מן הסתם, כן היא בסופו של דבר זה יגיע למספרים, וכן יספרו ראשים, אבל הבסיס מבחינת ישראל, פה צריך לדווקא לתת גז לפני חלילה התפרצות של המגפה, ולנסות לקוות שבאמת יהיה פה חלון הזדמנות. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת מהירה, ברשותך, ממש מהירה, בעקבות כל מה שקורה, שאת רואה את כל הסיפור, לא נראה לך שהמחיר של הפגיעה בהבנה של אם זה קורה לילדים שלנו חס וחלילה, ואני מדבר גם על הילדים שנמצאים שם כתוצאה מפעולה צבאית, העם כבר כאילו מאוד בפאניקה והביטחון שלו במערכת יורד? שמע, בוא נגיד ככה, נושא האמון והביטחון בשבועות ובחודשים האחרונים במגמת ירידה רבתית, כן, זה, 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 זה בכלל לא פשוט מה שעובר על העם שלנו בתקופה האחרונה. אם יהיה כאן איזשהו פתח לתקווה, לדעתי זה דווקא מאוד יכול לאחד. אני מסכים. מאוד יכול ללכד, מאוד יכול להביא תקווה לאנשים במדינה הזאת. ואני לא יודעת אם יצא לך לראיין גם את האימהות של החיילים, אבל זה קשה, קשה, קשה מנסות. מאוד, אני ראיתי ולדעתי, אותם. ולדעתי, אם יהיה פה צעד כזה של ניצול חלון הזדמנות ובנייה סביב חבילה הומניטרית, אז יכול להיות פה לפחות מבחינת תחושה של רפואה לעם, מבחינת התחושה ומבחינת האמון והאחווה ההדדית, יכול להיות פה משהו מאוד חיובי. דוקטור דקלה כהן, כולנו תקווה, כן, אכן, בואי ונעשה את זה. תודה רבה לך שהצטרפת אלינו, אנחנו מתגעגעים אלייך פה באולפן. גם אני. אני נותן לך כאילו לסכם את העניין הזה. תראה, אני חושב שבאמת כאילו, במובן הזה דקלה פוגעת בול בנקודה. יש פה הזדמנות פז לאחד את העם שוב פעם. אני מאוד מסכים עם זה בקטע הזה של, באמת, אם יהיה פה מעשה הומניטרי מאוד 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 גדול, ואני חושב שהמדינה שלנו גם יכולה לתרום לסיפור הזה, והיא תיתן את הצד ההומניטרי שלה. אני חושב שגם בציבור יקבלו את זה בצורה יפה וגם בצורה טובה, ולא יהיה את השוק שהיה עם כל הסיפור של שחרור מחבלים וטרוריסטים, אלא יקבלו את זה בהבנה. ואני חושב שזה גם, בכל מקרה זה ממש הומניטרי, אין מה לעשות. אברה הוא פגוע נפש, והוא צריך טיפול לנפש שלו. זה לא משהו שהוא... אני ממש מקווה שהוא לא, כאילו, שהשש שנים האלו, אני אומר את המספר הזה ואני נחרד, שש שנים האלו, זה, אני לא יודעת כמה זה פוגע. 2137 ימים, זה הסכום שאברה מנגיסטו נמצא בשבי, 1920 משם שעבאן א-סייד, ו-1449, ג'ובמה, איברהים, אבו עניימה, זה הלב נשבר, זה המצב. אסף, תודה רבה שהצטרפת אלינו. אני מקווה שבפעם הבאה כבר נהיה במסיבה של לקראת השחרור. אבל אתה יודע. גם אחרי הקורונה. כן. תודה רבה לך, שיהיה לך ערב טוב. אל תזוזו, כי יש לנו עוד אייטם שהוא דווקא די משמח, אני חושב. אל תזוזו. אנשים כועסים כי אומרים, כל הזמן אתה עושה אייטמים שהם עצבנים וכו' וכו'. אז הנה, יש לי אייטם טוב, ייי! קואופרטיב ניקיון חדש שמוקם, ואיתנו נמצאת על הקו הטלפון. חממה ממש מנהלת כוח האדם בקואופרטיב הניקיון. ערב טוב, חממה, מה שלומך? ערב טוב, תודה, בסדר. איך אני שמח שאתם פה, איך אני שמח שהתאגדתם לו קואופרטיב. אז בואי, תסבירי לאנשים מה זה קואופרטיב הניקיון ולמה זה חשוב להתאגד בצורה הזו. קואופרטיב הניקיון זה חברה ששימו אותה השומר הצעיר. החברה היא, המטרה שלה שהעובדות יהיו הם הבעלות של החברה. וכאילו שלא יהיה קבלן שינצל אותם. החברה תהיה שלן. אני הגעתי גם לחברה בפרסום שהיה בפליירים. ראיתי שפרסמו שאני אקבל כל הזכויות שלי. אוקיי, אז לפני שהגעת לחברה, אני רוצה לשאול, וזה חשוב. מה הייתה הבעיה? למה לא היה טוב לעבוד דרך הקבלן? מה הייתה הבעיה?
כי הם מנצלים את העובדות, הם לא נותנים להם את כל הזכויות שלהם, קרן פנסיה, קרן השתלמות, חופשי מחלה, חופשי שנתי, אצלנו זה שונה. ועכשיו, את חלק מהבעלים על קואופרטיב הניקיון? כן. זאת אומרת שאת בעצם משלמת לעצמך, כולל חופש מחלה, כולל ביטוח לאומי, כולל הכל. כן. כמה נשים יש בקואופרטיב? כמעט 40. 40 נשים. 40. חכי רגע, אני רוצה להראות לאנשים סרטון שלכם לקואופרטיב, על מנת לעזור בגיוס לקואופרטיב, שימו לב. העיקר תעבדי ותלכי. לא מתייחסים. לא הצלחתי להביא לילדים שלי משהו טוב בשבילהם. בישראל מועסקות למעלה מ-90 אלף עובדות קבלן בענף הניקיון. ענף הניקיון הקבלני אינו אחד מענפי התעסוקה המנצלים ביותר בישראל. זכויות העובדות מופרות באופן יומיומי. אי תשלום שכר מינימום, אי תשלום עבור ימי מחלה, ימי חופשה, פגיעה בהפרשות לפנסיה. הייתי עובדת קשה. ולא מרוויחים הרבה, וניסינו, את יודעת, לדבר אותו, להגיד לו שאנחנו רוצים שיעלה לנו את השכר וזה. אני הרגשתי שמגיע לי עוד. הוא אמר לי שזה מה שיש. אין לי ברירה. איך אני אחיה עם שני ילדים? ב-2,000 שקל. אז אני לא חי. עלינו ריה כספי, מנכלית קואופרטיב הניקיון. מה שלומך? אוריה, את שומעת אותי? כן. אז את צריכה להגיד ערב טוב. ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב. יופי, אז בואי רגע נדבר על העניין הזה, כי את יודעת, אני מסתכל על זה, וכבר שנים אני חושב, יש מעבר במדינת ישראל להרבה מאוד עובדים ועובדות קבלן, הרבה מאוד ניצול, ופתאום מוקם הקואופרטיב הזה. אז בואי נדבר רגע על כמות הנשים שנמצאות בקואופרטיב, מה הנפח שמצפים ממנו ולאן זה הולך. תראה, הקואופרטיב, כמו שחממה המדהימה, שהיא באמת מבחינתי פשוט השראה, אז הוא באמת היום מונה כ-40 נשים, אבל הקואופרטיב הזה, בעצם אנחנו עכשיו בנינו איזשהו פיילוט, איזשהו מודל, שאנחנו רוצות להצליח להתרחב ולשכפל אותו לעוד חלקים בארץ, כי כמו שראיתם בסרטון, יש יותר מ-90 אלף עובדות קבלן בניקיון, שזה מספרים מטורפים, ואנחנו מעריכות שיש אפילו יותר. אני לא יודעת אם, אני מניחה שאתה יודע, אבל לא נעשה מעולם איזושהי בדיקה מקיפה מטעם המדינה באמת בשביל להבין את היקף התופעה הזאת של העסקה הקבלנית. ואנחנו רוצות להצליח לעשות פה מודל רחב של נשים שפשוט יקבלו את התנאים, את השכר, את הרווחים, העבודה המאוד קשה שלהם בתחום הזה. ואנחנו באמת עושות גם את ההדסטארט הזה בשביל להצליח להסתכל קדימה ממשבר הקורונה הקשה שעבר עלינו, ולהצליח באמת להקים עוד ועוד גרעינים כאלה של קואופרטיב בעוד חלקים בארץ. אני קורא מה שאתם מפרסמות, ואני גם עשיתי בדיקה משלי. אחת הבעיות הקריטיות בדבר הזה, וזו שאלה מאוד רצינית, מה בעצם העתיד הכלכלי של היזמות הזו? האם יש עתיד כלכלי ליזמות הזו, ואיך בעצם מתחזקים את הדבר הזה? כי רוב הבעיה היא לשלם. מה עושים בעניין הזה? תראה, אני אגיד קודם כל שזה באמת, ענף הניקיון הוא ענף מאוד מאוד קשה, שברובו הרווחים של הקבלנים שנעשים זה באמת על מכרזי הפסד. אתה בטח יודע מה זה מכרז הפסד, אבל אני אגיד לצופים שלנו בבית, שמכרז הפסד זה בעצם כשהקבלן מציע מחיר, שבתוכו אין את כל התנאים של העובדות, ואז כדי לעשות את הרווח שלו, הוא לוקח בחשבון שהוא לא ייתן להם את הפנסיה שלהם, את הימי מחלה שלהם, את הימי חופשה שלהם, וכך הוא עושה את הרווח שלו. רק צריך לציין שזה לא חוקי הדבר הזה. זה לא חוקי בוודאי, אבל כמו שאתה יודע, במדינת ישראל לצערנו בענף בכלל בשוק התעסוקה, הרבה דברים לא חוקיים קורים. תראה מה שקורה בענף הבנייה, שעובדים פשוט נופלים אל מותם, ומן הסתם גם שם אנחנו יודעים שהרבה דברים שנעשים הם לא חוקיים. הבעיה המרכזית זה נושא האכיפה. ברגע שאין אכיפה
כמו שצריך בארץ, אז אנחנו מוצאת את עצמנו כל הזמן, רואות את המכרזי הפסד האלה בכל מקום, יש בכלל תופעות הרבה יותר קשות מתנאים סוציאליים, אני מדברת איתך לפעמים נשים שלא מסתכרות בשכר המינימום, אנחנו מדברים על תלושים פקטיביים של נשים שעובדות כפול שעות, מקבלות חצי מהשכר שלהם וזה מה שמדווח, העסקה בשחור, עבודת ילדים וילדות, פשוט מביאים לא פעם ילדים וילדות לעבוד בענף הניקיון, זאת אומרת, יש פה באמת הפרות מאוד מאוד קשות של זכויות העובדות. אז כמו שאמרת, אז בעצם כן, השוק הזה הוא קשה, ובגלל זה העסק שלנו הוא מצד אחד לא פשוט, אבל מצד שני אנחנו גם מציעות מוצר מצוין. אוקיי, אוריה, חכי שנייה, כי אני רוצה משפט סיכום מחממה קודם. חממה, מה אנחנו יכולים לאחל לכם בתוך הקואופרטיב הזה, שלדעתי זה יוזמה מצוינת וחשובה? לגדול. שיסטרפו עוד נשים שהן עובדות דרך חברות קבלן שמנצילים אותם, גם כאילו שהציבור יתמוך בנו ושבעזרת השם נגיע לכל העולם. אני כולי תקווה שתתאגדו. אוריה, מה אנחנו יכולים לאחל לכם לסיום? הדברים של חממה ממצים? כן, אני לגמרי מצטרפת לחממה. אני חושבת שיש פה ערך מאוד חשוב גם באמת ברמה הציבורית והלאומית, ובאמת שיתמחו בנו, שנגדל, שחברות גדולות ייקחו את השירותים שלנו, כי זה כרגע מה שאנחנו צריכות, לקוחות. ויש לנו מה להציע, השירותים שלנו הם מעולים ומצוינים ברמה הגבוהה ביותר, והעובדות מרוויחות, אז מה... תודה רבה לחממה ממש ולאוריה כספי, תודה רבה לכם שהצטרפתם אלינו, אנחנו ביום חמישי כאן עם המון נושאים חשובים, משכן לילה שלכם ולשירותכם, לילה טוב.